מחכים לשריקת הפתיחה של אורל גרינפלד. כאמור, יש לנו כבר 1-1 בין בני יהודה לבין סכנין במשחק הראשון. שני משחקים נוספים שנערכים במקביל, מחר או מחרתיים, המשך המחזור הראשון בליגת העל. וכמובן השאלה הגדולה היא איזה הפועל באר שבע אנחנו נראה במחזור הפתיחה של היום. האלופה שמגינה על התואר שלה, אבל יחד עם זה גם האלופה שמגיעה לכאן ימים ספורים אחרי הנפילה הגדולה והתבוסה הגדולה בסלטיק פארק, 5-2 בסלטיק בפלי אוף ליגת האלופות. באר שבע כמובן באדום, יש כאן דגל שיחזיר את הכדור להגנת רעננה. זהו בן סהר שנתפס על ידי הקוון. ברדה הפצוע ביציע. באר שבע חסרה גם את ויטור, כמובן גם את אוגו, אבל גם עם כל השחקנים החסרים אלון ואלה שיושבים כרגע על הספסל, באר שבע בעמדה עדיפות ברורה, אלא אם כן רעננה מתכננת לנו כאן איזושהי הפתעה שאנחנו לא מצפים לה. באר שבע תלך קדימה מההתחלה, אבל היא צריכה להיות ממש ממש דרוכה על ההתקפות המתפרצות של רעננה. אמרנו שזו הייתה החוזקה שלהם שנה שעברה עם קנגאווה. השנה יהיה מעניין לראות את דור חוגי וגם את הירש, איך הם מוציאים לפועל את ההתקפות המתפרצות האלה. הנה הכדור של בן תורג'מן. משחק הליגה האחרון שלו היה בינואר. אחרון מתוך 8 משחקי ליגה בלבד של בן תורג'מן במדי באר שבע. בעונה שעברה, קבוצה מספר 3 שלו תחליף את ה-13 של דוד זאדה, העונה. חיים סילבאס בין ה-40, מול מרק בחר בין ה-37, שניים הצעירים שמאמנים בליגה שלנו. של קבייב, מחזיר את הכדור לאחור אל ירדן כהן, בשער ינקו שמציין היום את תופעת הליגה ה-50 שלו במדי רעננה. לפני 50 ההופעות האלה הייתה לו הופעה אחת בשערה של הפועל תל אביב. ינקו ספק בכל 4 המשחקים האחרונים שלו מול באר שבע, אחרי ששמר על שער נקי בעימות הראשון שלו עם הקבוצה הזאת. תורג'מן עם הרבה מאוד התלהבות. ננסה שם לשלוח את בוזגלו. רדי. מתן אוחיון. בראון. שיר צדק. הנה יובל שבתאי, בניסיון לסכן את השער של קבוצתו בעונה שעברה. שבתאי נחסם. הקהל האוהדים של באר שבע מריעים לו. רואים כבר בדקות הראשונות כל שחקן שפתח באגף, אם זה היה מליקסון עזב את האגף שלו ונכנס למרכז, כמוהו גם מאור בוזגלו. הם פותחים את האגפים לשני המגנים כדי שייצאו קדימה, אבל כל עוד הם סטטים זה לא עוזר למגנים, צריכים לעשות את זה תוך כדי תנועה. בן ביטון. תורג'מן. עכשיו מתן אוחיון. הדור הזה מיועד לבוזגלו שמצליח להפוך אותו. יש כאן עבירה ויהיה כאן כרטיס צהוב.
והכרטיס הצהוב יצא לעברו של ירדן כהן במשחק הבכורה שלו בליגת העל. ירדן לא הריך נכונה את המהלך של מאור בוזגלו, ולכן מאור בוזגלו עשה לו תרגיל יפה, קפיץ מעליו, ירדן לא הייתה לו ברירה, עדיף שיתפוס אותו כאן, למרות שעדיף בכלל לא לתפוס. שמירה אזורית של שחקני רעננה, ארבעה שחקנים על קו החמש. זגלו מרים את הראש, מנסה לראות אם הוא יכול להגיע אל אחד מששת השחקנים באדום שנמצאים בתוך הרחבה של רעננה, יחד עם כל הסרט שחקני השדה של רעננה. והנה בא הכדור של בוזגלו, מעדיף ללכת לצד הרחוק, רדי אוסף אותו מחוץ הרחבה ונותן אותו לטורג'מן. עכשיו שבתאי. וזהו אוחיון. אין כאן עבירה, וסער מחזיק את הרגל, אבל קם מהר מאוד כאשר רואה שהכדור חזר לחזקת הבאר שבעים. שוב רדי. רדי רוצה את הכדור על הקו. אבל למליקסון יש תוכניות אחרות. מליקסון הוא שחקן שחושב, הוא חושב טוב בדרך כלל, ורק אז הוא מוציא את המסירה. כדור ארוך שינחת בידיים של ינקו. כהן. צדק מנקה את השטח, ירדן כהן מחזיר את הכדור אל קו האמצע. ניסיון של הבחורים בשחור מרעננה לצאת, עם בבייב שמקבל חסימה כפולה. אליקסון, אמרנו, האיש יודע לקחת החלטות, במקרה הזה הכדור טיפה חזק מדי ומשאיר את בן סער מעט מאחור. כן, אבל בן סער התחיל בתנועה יפה, ברח מהבלם שלו. הכדורים האלה, הם יהיו בתזמון הנכון ובחוזק הנכון, יכולים במהירות לתפוס את בן סער ומאור בוזגלו לא פעם. משחק הבכורה אי פעם של רעננה בליגת העל היה כאן בבאר שבע, באצטדיון וסרמיל, נגד הפועל באר שבע לפני שבע שנים. באר שבע ניצחה אז 2-1. מי שנשאר מאותו משחק הוא מליקסון בבאר שבע וסניר שוקר, שיושב כרגע על הספסל ברעננה. החליץ', עושים את הכדור ללא עברה, בוזגלו עושה את ההטייה ונותן כדור לסער. וסער לא מצליח לעבור את ינקו, אבל באר שבע עם התקפה חדה, מהירה, קצת פחות מדויקת. אלה המקומות שכדאי בצריכה באר שבע לעשות. הייתה חטיפת כדור של שבתאי, ואז ניסיון מסירה של מאור בוזגלו, קצת חזק מדי לעברו של בן סער. הסירות האלה חייבות להיות הרבה יותר ברגש. שוב מליקסון, נשאיר את זה לטורג'מן. טורג'מן על הקו. רדי, ביטון, סער רוצה את הכדור בחזרה, אבל רדי מקבל אותו באמצע. שבתאי, מליקסון, צפוף מאוד באמצע. עכשיו ביטון מגיע כדי לרווח קצת את המשחק בצד ימין, נסה להכניס כדור. עוד ניסיון של בראון, מוצא את רדי. כל כך הרבה אופציות יש לבאר שבע, כאשר חלק גדול של השחקנים שלה עושים תנועה ללא כדור. רדי עם כדור בסופו של דבר לא טוב. מהרן רדי עם ארבע אליפויות רצופות, שלוש במכבי, אחת בבאר שבע, מי יודע
אולי תיפול לו חמישית רצופה בסיום העונה הזאת. קודם כל צריך לדעת איפה להיות בזמן הנכון, לקחת ארבע אליפויות ברצף, זה משהו מדהים. כמה אליפויות אתה לקחת, תזכיר לי? אני לקחתי 9 אליפויות, אבל... לא 4 ברצף. לא 4 ברצף, היו לי 3 אליפויות ברצף, אבל לא 4. זנדברג, שהיה במכבי חיפה ובית"ר ירושלים, יש לו 5 אליפויות. נראה אם רדי יוכל להשוות את ההישג המצוין הזה. ביטון. והוא מה הוא עושה? הנה שם! לא! יש כאן נבדל, אבל נבדל לא היה כאן, והייתה כאן פעולה נהדרת של הפועל באר שבע שגורמת לסילבס להוריד את הפנים למטה. שעד ובטרנר! בסיומת של בן סער, 9 שערים בעונה שעברה, 2 מהם נגד רעננה. דקה 11 של המשחק, הפועל באר שבע עולה 1-0 ופותחת רשמית את העונה כאלופת המדינה. זה השלב שאנחנו מרידים את האצטדיון ונפרגן לו גם על הדרך והבישול ולבשל השער. יש פה הבאת צעד נהדרת של מליקסון והצטרפות. ביטון עובר את אמבולה, מוציא בנגיעה את השפה שבועט גם הוא בנגיעה. יובל! עדיפה נהדרת של ינקו, אבל לא במקום הנכון, שם נמצא בן סער. מספר 14! תוצאה 1-0, מוצלח. בבאר שבע. של ינקו, אנחנו מפקים את הכדור לבן סער שעומד, ולפי הטכנולוגיה החדשה שפעלנו, משתמשים לכם מעבר, קיבלנו את הכדור מדויק שהראה לנו שנבדל, לא היה כאן, שער חוקי, ובאר שבע עם 1-0, ולבן סער זוהי עונה שנייה ברציפות, שבה הוא כובש שער במחזור הראשון. צריך לשמור על רצף, שזה הביא אותו לבאר שבע. של בבייב. שוב כדור ארוך, בוזגלו לא מנסה להוריד אותו, והתערבות של עידו לוי. הכדור בסופו של דבר אל רגל שמאל הלא כל כך מאופסת היום של רדי בינתיים. בסדר, רדי מנסה, אלה הטווחים שלו, אלה סגנונות הביתה שלו, הוא עושה את זה כמו שהוא יודע, לפעמים זה הולך יותר טוב, לפעמים פחות טוב, אבל כל עוד הוא מנסה, זה אומר שהוא במשחק. בן סער עם שער אחד בגביע הטוטו, שער אחד במשחק אלוף האלופים, עכשיו יש לו שער ליגה אחד, העונה עוד לא התחילה ויש לו כבר מבחר של שערים. אגב, זהו המשחק העשירי העונה של באר שבע בכל המסגרות. היא גורמת תענוג גדול לאוהדים שלה. הנה עוד ניסיון כניסה של בן סער. כל ניסיון של רעננה לחבר שתי מסירות ולהגיע למחצית המגרש של באר שבע עולה בתור. האוטומים כאן בשליטה מלאה. דיברנו לא פעם ולא פעמיים שיציאה למתפרצות חייבת להיות בנגיעה 2, מקסימום מהירות, מינימום נגיעות. הייתה הזדמנות לתחילת המשחק. הייתה הזדמנות לתחילת המשחק לידו לוי, חטף במרכז המגרש. אם היה נותן מסירה טובה ונכונה, יכלו לצאת להתקפה מתפרצת של 4-3, אבל הפס הראשון כל כך חשוב, ואת זה עדיין רעננה לא עושה. אבל הנה ההזדמנות של רעננה, כאשר שניים מחכים, אחד מהם זה שחר הירש מספר 14, אבל הכדור לא מגיע אליו. ובאר שבע כבר עם הפנים לעבר השער של ינקו. בוזגלו. תנועה שוב, תנועה יפה ללא כדור, גם של רדי, גם של סער. עכשיו ביטון מצטרף בצד ימין, הולך על מליקסון. ג'מאן מסייע מאחור, אבל במקרה הזה הכדור בורח לו. והקהל של באר שבע צריך לעודד אותו, האיש יודע
איזה נעליים גדולות הוא נכנס, נעליים של דוד זאדה. בהחלט, לא פשוט להיכנס לאחר תקופה שגם לא שיחקת כשחקן הרכב, להיכנס להרכב, בטח ובטח שיש לך את המחשבות והעבר, כמו שדוד זאדה נתן בבאר שבע, מגן תוקף, כל הזמן תוקף, מגן מודרני, בן תורג'מן יצטרך להסתגל מהר מאוד, אין לו הרבה זמן להסתגל. שחר הירש מנסה להריץ את בבייב, ושוב דודו גורש מחכה לכדור בתוך הרחבה שלו. 300 דקות תמימות דודו גורש אמר השער נקי במשחקים האירופיים של באר שבע במוקדמות ליגת האלופות עד החמישייה השבוע בגלאזגו. כן, צריך להחזיר לדודו את הביטחון, הוא שוער טוב בדרך כלל. מה שקרה בגלאזגו, בסלטיק סליחה, כבר זה היסטוריה, צריך עם הפנים למשחקים הבאים. באר שבע הולך עכשיו מצד שמאל, והנה ההזדמנות של רדי, הפעם עדיף לא לקחת את הבעיטה, אולי קצת חוסר ביטחון של רדי מההחמצות הקודמות שלו. מליקסון הוא זה שמשגר את הכדור מעל השער. כן, הכדור הגיע לרגל שמאל של רדי, מקודם ראינו את הבעיטה שיצא לו ברגל שמאל, הפעם הוא מעדיף לפרגן, הוא היה מנסה בנגיעה, זה היה הרבה הרבה יותר מפתיע ונכון. מליקסון היה זה שכבש את שער הליגה הראשון של באר שבע בעונה שעברה. שער הירש מקפיץ שוב כדור, ושוב גורש אומר לו תודה רבה. הירש היה במכבי חיפה בעונה שעברה, רשם 14 הופעות, כולם כמחליף מהספסל, והוא מקבל הזדמנות מצוינת בהרכב הפותח של רעננה במשחק הפתיחה הזה. יכל לקבל הרבה יותר הזדמנויות בעונה שעברה, דווקא שהוא נכנס, הוא נתן תפוקה לא רעה, התביע את חותמו דווקא, אבל אתה יודע, לפעמים השחקנים הצעירים פחות מקבלים דקות משחק, בשביל זה הוא עבר לרעננה. מספר 9, דור חוגי, שיחק בשתי הקבוצות הפתח תקוויות בשנתיים האחרונות. רדי, אליקסון, אוחיון, מספר 23 מבולה שנפל קורבן לתרגיל הנהדר שבן ביטון עשה אליו בדרך לכיבוש השער. אחד הדברים הכי חזקים שהיו לרעננה בעונה שעברה זה השיתוף פעולה של מבולה עם קנגאווה, כמה שקנגאווה חסר לו עכשיו. עשר דקות של משחק חד צדדי כאן בטוטו טרנר עם 1-0 לבאר שבע. רובה בראון פותח היום בהרכב, מה שעשה בסך הכל פעמיים בעונה שעברה מאז שהגיע לבאר שבע מקריית שמונה. ירדן כהן מריץ את הכדור קדימה, ניסיון של הירש. אגב, אם אני לא טועה, הירש וחוגי שיתפו פעולה בהפועל פתח תקווה. שניהם היו בהפועל פתח תקווה. כן, שניהם ירדו בעצם עם הפועל פתח תקווה לפני שנתיים. ועדיין שיתוף הפעולה שלהם באותה עונה היה מספיק טוב, שניהם כבשו לא מעט שערים. מתן אוחיון. בראון. רדי מעדיף את המסירה הקצרה, ביטון. אוחיון משחרר לשטח הפנוי של תורג'מן. צדק. אין כאן שריקה לעבירה.
ניסיון של רעננה כאשר גורש חוזר מהר מאוד אל השאר. הירש ובבייב רוצים את המסירה, אבל חוגי איטי מאוד בקבלת ההחלטות שלו. עכשיו יש כאן עבירה של שבתאי. שבתאי עם העבירה על אלעד גבאי. השחקן הסלובני של רעננה מיכליץ' עם הכדור החופשי, תרומות של עידו לוי, ינקו יתחיל את המהלך של רעננה מחדש. שיגיע לכדור הזה במטרה לקחת אותו מההגנה של באר שבע, אבל הוא נכשל במטרה הזאת. עבירה של בן סהר על עידו לוי. הפועל אשקלון כובשת שער בכורה בקדנציה החדשה שלה בליגת העל, היא מובילה 1-0 על הפועל חיפה במשחק שנערך עכשיו. אלעד גבאי, כדור טוב אל בבייב. בבייב מפיל את השומר שלו. כן, מה שאנחנו רואים בעקבות ספיגת השער, רעננה שינתה מערך, עברה לארבעה שחקני הגנה, וירדן כהן עבר לשחקן כקשר אחורי כדי לעזור ממש בקישור. כרגע זה הפך להיות 4-4-2. רדי מקפיץ את הכדור לעבר סהר. סהר מחפש את הכדור. עולה. הקהל של באר שבע אוהב מאוד את המחויבות של השחקן החדש יובל שבתאי. שבתאי רעננה בעונה שעברה, הוא שיחק גם בהפועל חיפה, גם באקו. רעננה מתקשה לחבר שתי מסירות רצופות. בלי שמירה על הכדור לא יהיה לה סיכוי לעשות שום דבר, בטח ובטח בהתקפות מתפרצות, שהפס הראשון והשני הם הכי הכי חשובים. כרגע רעננה רק מתגוננת ומחפשת את ההזדמנות לצאת למתפרצת. מתן אוחיון פתאום מליקסון, כרגיל בן ביטון עם התנועה המצוינת שלו בצד ימין. איזה כדור מדויק הוא מקבל ממליקסון. האם הוא יחזיר גם כדור טוב? בוזגלו לא עושה את הסיבוב ונסה לבעוט לב השער. ביטון עוזר לו מאחור, אבל הוא מעדיף לתת לכדור לצאת לקר. נשתה קצת יותר מדי בן ביטון, היה חייב להרים או בנגיעה או אחרי העצירה של הכדור הראשונה. היו שם לא מעט שחקנים שהצטרפו, ההתמהמהות הזה, השבריר של השנייה למעשה סגר לו כמעט את כל האופציות. רדי עם הקרן לבאר שבע. גרינפלד מזהה שם דחיפות מיותרות בתוך הרחבה ומבקש שידור חוזר מרדי. חסימות, תראה כמה חסימות של יובל שבתאי שם עם בן סער, ממש מחובקים כדי לחסום אחד לשני, תראה כמה שחקנים ביחד. וגרינפלד שוב ניגש לשם, אבל הפעם הוא מאפשר את ביצוע בעיטת הקרן וגם שורק בסופו של דבר למה בדיוק?
האם כנראה לעבירה? אבל בכל מקרה הכדור יחזור לרעננה. לא יודע, קשה לראות איזה דחיפה כזו או אחרת, אבל גרינפלד היה מספיק קרוב. עוד שריקה של גרינפלד, הפעם בעבירה על בבייב, ומיכליץ' מוציא את הכדור מהר לעבר אלעד גבאי. בן בנימין, כהן. ארוך של עידו לוי, ארוך ולא מדויק. שבתאי לעומת זאת שם את הכדור על הרגל של סהר. סהר מקבל עוד מסירה, אבל הפעם קשה לו לעבור. חוגי, מיכליץ' נעשה מרחוק, מיכליץ', גבוה מעל השער. רעננה קצת נעולה על צד מסוים, נעולה על פעולות, היא חייבת להעביר כדור אחד בנגיעה אחת לצד שני. אמבולה כבר פעם שלישית, אני מסתכל עליו, יכול לקבל את הכדור בנגיעה ויהיה חופשי ומאושר לחרוש את האגף. כרגע העברות הצד מאוד מסורבלות, אם בכלל. תורג'מן מכניס את הכדור לשבתאי. שבתאי נופל, עבירה אין כאן. אלעד גבאי לוקח יותר מדי על עצמו, וזה עולה לו בעיבוד כדור. מליקסון מכניס, לא טוב, עוד ניסיון של מליקסון. שבתאי מסייע לו מאחור, לוקח את הביתה, גם זה נבלם. בן בנימין תחת לחץ, ובסופו של דבר ההגנה של רעננה מרחיקה. והירש נשאר שוב ללא הכדור. לא מבין את עידו לוי, היה לו מצב לתת מסירה מדויקת לחלוץ, לחפש חלוץ, והפעם שלישית שהוא מעיף סתם כדור ללא כתובת, וזה מזמין פשוט התקפת נגד. מצד שני יש כאן דגל לנבדל נגד בוזגלו. כמה חכם מאור בתנועה שלו, לפעמים הוא בא כאילו לקבל ואז מסתובב ורץ לקבל מעל השחקן, לפעמים עושה תנועות אלכסוניות, מאוד מגוון מאור. התנועות האלה כבר הוכיחו לא פעם ולא פעמיים את היכולות הכיבוש שלו. בואו נראה איך הערב הוא יהיה. מאור בוזגלו כבש ברציפות בכל ארבעת המשחקים האחרונים שלו במסגרת המקומית. הוא כבש במחזור האחרון של העונה שעברה, בשני משחקי גביע טוטו, צמד במשחק אלוף האלופים, ארבעה משחקים, ארבעה כיבושים, יותר נכון חמישה שערים בכל המשחקים האלה. הוא ינסה לעשות רצף די נדיר של משחק חמישי ברציפות כאן הערב. כמו שהמשחק נראה, עוד יהיו לו לא מעט הזדמנויות. יהיו לו, בטוח שיהיו לו הזדמנויות. אמרנו, עם תנועה נכונה, כמו שהוא יודע לעשות, ופס בזמן הנכון. היינו מקודם בעמדת הנבדל שנשרקה. התזמון של המסירה היה טיפ-טיפה מאוחר מדי. זה כל כך חשוב שהמוסר ייתן בזמן עם התנועה הנכונה. זה למעשה מפרק כל הגנה היום. 28 דקות, שליטה מוחלטת של באר שבע, רק שער אחד לזכותה. עוד מורחק יש לנו במחזור הפתיחה, שחקן של אשדוד, וקריית שמונה עולה ל-1-0 מפנדל של אבד. עוד שריקה לעבירה של תורג'מן הפעם. אלעד גבאי שקיבל כרטיס אדום מול הפועל תל אביב במשחק הבכורה שלו במדי רעננה בגביע הטוטו, קיבל כפי שדיווחה קודם נטע את ההיתר לשחק במשחק הליגה, והוא כאן. לא מבין את הערמות האלה, הערמות כל כך לא טובות, לא איכותיות.
בן סער לבד במחצית המגרש, בוזגלו עכשיו מצטרף בצד השני, בן סער יכול למצוא אותו, הוא יכול למצוא אותו עם כדור יותר טוב, אבל הוא מסר ישר לבנימין. אני לא הבנתי למה הוא העביר את הכדור לרגל שמאל, עם רגל ימין הוא יכל לתת בדיוק למאור בוזגלו כדור עם רגל ימין, הרגל החזקה שלו, מאור הצטרף נהדר, בלי כדור. לפעמים קבלת החלטות עושה את ההבדל בין סיומת טובה לסיומת לא טובה. בעיקר הצורך לבצע את הפעולה מהר, ולכן לפעמים אתה עושה את זה לאו דווקא עם הרגל הנכונה ולאו דווקא במקום הנכון. באמת. רדי. ראון. רדי רוצה את הכדור. מליקסון. רדי. הקפיץ את הכדור, הוצאה טובה, הכדור לא הכי טובה של סער למליקסון. אבל שאתה עושה עבודה מצוינת מול חבריו בעונה שעברה, סער ינסה להגיע לכדור הזה, שיוצא בסופו של דבר החוצה. הלחץ נהדר בקישור ועיבוד הכדור, באר שבע שומרת ממש ממש קרוב, מתנפלת מהר מאוד, וזה מה שנותן את הכדורים לעוד ועוד התקפות. מה חדש זיף? ברק בחר פחות מרוצה ממה שהוא רואה בדקות האחרונות, אמנם כפי שאמרת הקבוצה לא שולטת יותר, אבל פחות מסוכנת ליד השאר, הוא מבקש להעביר את כובד המשחק גם לאגף השמאלי, לא לצחק רק על הצד של ביטון את בוזגלו, להעביר יותר לבן תורג'מן, ומבקש גם עם מליקסון להיכנס יותר למרכז, לבקש את הכדורים, לנהל את המשחק. בינתיים תורג'מן עסוק במשימות הגנה, וגם עומד בהן יפה מאוד. זה אחת הבעיות הלא פשוטות שעומדות כרגע לסילבס. ברגע שאתה משחק עם שלושה בלמים, הכל טוב ויפה עד שאתה סופק את השער, ואז המערך שלך מתפרק. סילבס העלה את ירדן כהן לקישור, וירדן כהן, את האמת, קשה לי לזכור מתי לאחרונה הוא שיחק, אם בכלל, כקשר. ולכן כרגע הוא לא כל כך מוצא את עצמו, הוא הרבה הרבה יותר טוב באגף או בתפקיד הבלם, הרבה יותר אחראי. כרגע קשה לו מאוד להסתגל לתפקיד הזה. בנוער הוא כבש בעונה שעברה שבעה שערים, אז סביר להניח שזה לא היה מעמדת הבלם. גם מעמדת הבלם וגם מגן שמאלי. ירדן הוא מגן שמאלי מודרני שתוקף לא מעט, אבל היום שיש לך את אמבולה על הגב שלך, זה לא פשוט לשחק ולקבל את התפקיד הזה. עכשיו אתה הולך על נקודת הקרן. שיר צדק כבר מתייצב שם. נסה לשמור, לברוח משומר שלו, בן מוהבה. הנה הזדמנות של בראון, לוקח את הביטה לעבר השער, ועל הקו עוצר את זה ינקו. בראון מצא את הרשת בעונה שעברה פעם אחת, כאן בטרנר מול בני יהודה, וכמעט עושה את זה גם עכשיו. אם הכדור של בראון היה הולך לאחד הצדדים, ליאנקו לא היה הרבה מה לעשות, למזלו הכדור הגיע ממש לידיים שלו, ולא יותר. גור של אוחיון. רדי. שוב אוחיון מכניס את עצמו לצרות, אבל יוצא מזה יפה מאוד עם המסירה אל שבתאי. עכשיו שבתאי נלחץ אל הפינה, שניים שומרים עליו, ביטון בא לעזור לו, ועבירה של ביטון. ביטון רוצה לעבור דרך אמבולה, זה לא עובד. אחת הבעיות בהצטרפות של שבתאי, שבתאי שחקן עם רגל שמאל, מתקיים הכדור וחזר עוד פעם מרגל שמאל למרכז, כי אין לו את הכדור ברגל ימין. בסופו של דבר ביטון עושה עבירה.
המשחק כבר לא כל כך זורם מבחינתה של באר שבע. היא שולטת בכדור יותר, מחזיקה יותר בכדור, אבל שום דבר מסוכן, שום דבר איכותי כרגע. ראון מחכה לכדור של ינקו, מליקסון מאבד את זה, עכשיו גם עיבוד של בבייב. החבר'ה על עיגול האמצע מוסרים אחד לשני, בסופו של דבר זה מגיע לגורש. ראון, פיתון, בולה, מליקסון מכניס לא טוב, בבייב, גבאי, מיכליץ', הירש, אבל יש כאן שריקה. נטע, אנחנו איתך. כן, אז חיים סילבס, כמו שהם בטח מנחשים, מאוד לשבע רצון ממה שהוא רואה. עיקר הטענות שלו הם קודם כל על כך שהקבוצה שלו משחקת מאוד לאט, בעיקר ינקו עם הוצאות הכדור, הגנת באר שבע כבר מספיקה להסתדר. הדבר השני זה אלעד גבאי, כבר 10 דקות שחיים סילבס מנסה להגיד לו שהוא משחק כל הזמן לבד, ששתף את החברים, אבל בגלל שגבאי בצד השני של חיים סילבס, הוא מתקשה להעביר את ההוראות. מחצית שנייה הוא יהיה קרוב אליו. בוזגלו, פיתון, בוזגלו אומר תן תן, אבל פיתון לא נותן. והכדור הזה בורח לרעננה החוצה. ניצחון הליגה האחרון של רעננה היה ניצחון מפואר בפלייאוף, 3-0 על מכבי חיפה, אבל את 8 המשחקים האחרונים של העונה שעברה היא סיימה ללא ניצחון. סך הכל היא הרפתה די מהר אחרי שהבטיחה את מקומה בפלייאוף העליון, ולמרות שתיאורטית היה לה סיכוי להיאבק על מקום באירופה, היא עדיפה לא לעשות את זה ולהעביר, כמו שאומרים החבר'ה, את המשחק בסבבה. בואו נראה על מה ולמה הכרטיס הצהוב על העבירה הזאת. אתה יודע, מאז אותו ניצחון על מכבי חיפה, רעננה הלכה ודעכה, ומכבי חיפה מאז אותו הפסד, טיפסה וטיפסה וטיפסה, ובסופו של דבר סיימה הרבה יותר טוב. שיר צדק הוא השחקן המוצהב. אגב, בעונה שעברה, באר שבע רשמה את המספר הנמוך ביותר של כרטיסים צהובים בליגת העל. למעשה גם את המספר הנמוך ביותר של כרטיסים אדומים, רק מורחק אחד היה לה, ולהישג הזה הייתה שותפה רק קבוצה אחת, סכנין, שגם היא סיימה את העונה שעברה עם מורחק אחד בלבד, ואני מדבר כמובן רק על משחקי הליגה. חוגי משאיר את הכדור, הנה ההזדמנות של רעננה, ואת ההזדמנות הזאת רעננה הייתה צריכה לנצל. אנחנו נשחזר את זה עוד מעט, אבל קודם כל אתם מתבקשים להיכנס לדף הפייסבוק של ערוץ ספורט 1 ולבחור את השחקן המצטיין. אליפות על האש, אבד הזהב. איזה מהלך מסחרר! נורת לד שבמבצע ב5 שקלים! לא תיקח? מחסני תאורה! אום טאוור, מגדל המגורים הגבוה והיוקרתי בבאר שבע. האחים אום. טוב,
טוב, לא כל יום רעננה מוצאת את עצמה עם הזדמנות כזאת לבד מול גורש, אבל היא מחמיצה את זה, אם יהיה לנו זמן משחזר את המהלך הזה, בינתיים אין לנו. אוחיון עם הכדור, צדק איתו. ושוב, הכנסת כדור סתמית לאמצע, והעניין הוא שרעננה לא מנצלת את זה. אמרנו, בכל איבוד כדור של באר שבע, רעננה בשתי מסירות מאבד את הכדור כל כך מהר שהיא לא מספיקה לייצר אפילו מתקפה מתפרצת. בוזגלו נותן כדור מצוין למליקסון. מליקסון מקפיץ את זה בחזרה לבוזגלו, שמנסה להקפיץ בחזרה. יש כאן נגיעת יד וכרטיס צהוב לעידו לוי. לא. ונגיעת יד אין כאן. ממש לא. תשמע, גרינפלד עמד בעמדה מצוינת, כנראה שהוא קצת אכל את הסימון של בוזגלו, שהיה כל כך החלטי בדרישה שלו. קדימה, קדימה, זה הזמן האדום שלנו, קדימה, יודד! הוא לא נגע ביד, והטענות ששחקני רעננה מוצדות. ממש לא הייתה נגיעת יד, הכדור פוגע בחזה. איפה הכוונים? גם הכוונים יכולים לתקף. גם הכוונים? גרינפלד עמד במקום מצוין, קרוב מאוד, ומשום מה הוא שרק לנגיעת יד. מה שנותן לבאר שבע את ההזדמנות, זה בומבה מתוצרת רגל ימין של רדי, גם מליקסון נמצא שם. איך זה שבוזגלו לא שם? תשמע, בוזגלו עומד בצד, יכול להיות שמתבשל כאן איזשהו תרגיל. בטוח שמתבשל, תראה כמה שחקנים עומדים מאחורי קו החומה. אבל רדי לוקח את הביטה הפנימה! ינקו הלך לכיוון השני, הכדור ייתן בו, ורדי עושה 2-0 לבאר שבע. השער האחרון של רדי בעונה שעברה, דקה 42, השער הראשון שלו, הוא נגד אותה קבוצה, 2-0. מה שהיה פה זה פשוט מאוד, כל השחקנים שעמדו שבאר שבע שעמדו מאחורי קו החומה פשוט הסתירו לינקו לראות את הכדור. ינקו תקוע, לא בא את הכדור, סיבוב כדור נהדר של רדי. איזו בעיטה מסובבת בצורה נהדרת. ינקו פשוט יכול רק להסתכל ולאכול את עצמו. רעננה כמובן אוכל את עצמו, זה שבכלל לא הייתה נגיעת יד. כן, אז על נגיעת יד שלא הייתה, באר שבע עושה את ה-2-0, וזהו שער חשוב מאוד לרדי, השער ה-50 בליגה בקריירה הארוכה של השחקן הזה בין ה-34, וזו יונה רביעית שבה רדי כובש שער במחזור הפתיחה. הוא ממש מתמחה בכיבוש שערים במחזור הפתיחה. הוא עשה את זה גם בעונה שעברה, גם לפני שנתיים, עונה שלישית ברציפות ורביעית בסך הכל. וזיו, אנחנו איתך. אז אם לא עכשיו, אז אחר כך. בכל מקרה, 43 דקות עוד מעט, ובאר שבע מממשת את היתרון שלה, לא מסכנת הרבה את השער, אבל כאשר היא עושה את זה, היא עושה את זה הפעם מכדור חופשי עם 2-0 של רדי. תורג'מן, בולה מחזיר את זה לשוער שלו. לא אלה הרמות שטורג'מן צריך להרים. טורג'מן חייב למשוך את הכדור עד לקו הרוחב ולסובב כדור חזק. ההגבעות האלה הן פשוט לא טובות, לא לחלוץ, הן הכי קלות להגנה, בטח ובטח גם לשוער. גם רדי מתברך כבר בכיבושים בתחילת העונה בשלוש מסגרות שונות. גם בגביע הטוטו יש לו את הפנדל כאן נגד שריף במוקדמות. עכשיו יש לו את השער ה-50 שלו בליגה. אבייב שולח את גבאי. גבאי צריך עזרה. בן בנימין שם. עכשיו ירדן כהן, שוב בבייב הוא זה שמסתבך,
זגלו ינסה להגיע לכדור ולהקפיץ אותו מעל השוער. לוי הולך איתו וחוסם אותו. עבירה של שבתאי. בעונה שעברה באר שבע אהבה לשחק יותר בחוץ נגד רעננה, שם היא השיגה תוצאות של 4-1 ו-3-2. כאן בטרנר התוצאות היו 0-0 ו-2-0. והשופט גרינפלד לא מוסיף תוספת זמן למחצית הזאת. סיום המחצית הראשונה, הפועל באר שבע 2, חושבים על ההחלטה הלא טובה שלו. הצלחה, המחצית השנייה. שלא הייתה כדור חופשי שהביא בסופו של דבר לשער השני של באר שבע. נראה את ברק בדש. חשבנו, אבל למעשה מי שיצא כאן זה שחר הירש, מרכבה של רעננה. בואו נראה איך רעננה אולי הולכת על טיפה יותר מהירות עם השחקנים שהיא נכנסו כרגע. מספר 11, טמבו, עולה לשחק משחק כדורגל ראשון שלו מאז חודש נובמבר, זה משהו כמו 9 חודשים. זה היה המשחק האחרון מתוך 3 הופעות בלבד במדי אסטרה הרומנית בעונה שעברה. אגב, לפני 3 שנים עם אותה אסטרה הוא הגיע לקריית אליעזר ושיחק שם נגד מכבי חיפה והפסיד שם. עכשיו הוא כאן, מנסה לחולל ניסים עבור רעננה מול באר שבע. במקרה הזה גורש לא מתרגש ולוקח את הכדור. נטע, ספרי לנו. כן, אז חיים סילבס רוצה לנסות ולחזור למשחק הזה, ולשם כך הוא עושה 2 חילופים בהתקפה, אלי בבייב ושחר הירש, הם אלו שפינו את מקומם. טמבו ייכנס לכנף ימין, מוחמד שחר, הוא יהיה בחוד ההתקפה. מבקשים מהם ללחוץ יותר את הבלמים של הפועל באר שבע ולנסות ואיכשהו לחזור למשחק הזה. מוחמד שקר, בן 19, הוא לובש את החולצה מספר 16 כאן הערב. כבש העונה בגביע הטוטו נגד בני יהודה, והוא זה שכבש את השער האחרון של רעננה בעונה שעברה נגד ביתר ירושלים. מי יודע, אולי יצא לו לכבוש את השער הראשון בעונה הנוכחית, אבל בינתיים באר שבע עם כדור מצוין לעברו של בוזגלו, שינסה לעשות את זה 1-1, אבל בינתיים זה כבר 1-3, וממצב כזה קשה מאוד לעבור. טמבו מאבד את הכדור, שבתאי נחוש מאוד, מבקש את הכדור חזרה ממליקסון, מקבל אותו טורג'מן. עבירה של מיכליץ'. השינויים של חיים סילבס נועדו כדי להכניס מהירות בהתקפות מתפרצות, מה שלא היה קיים מבחינתה של רעננה במחצית הראשונה. גם שקר וגם טמבו, שני שחקנים מאוד מהירים שאמורים אולי, אולי לנסות להוציא לפועל. גם באר שבע מקימה שחקנים מהספסל, אנחנו בינתיים רוצים להתרכז באלה שעדיין על המגרש. בן סהר, בראון. קלישה של שבתאי. עכשיו אנחנו רוצים לשמוע אותך זיו. כן, קודם כל רמי נציין שברק בכר יצא מאוד מאוד מהר בהפסקה מחדר הלבשה, ממש דקות ספורות דיבר עם השחקנים, אמר לי שהוא היה מאוד מרוצה ממה שהוא ראה במחצית הראשונה, להמשיך באותו קצב, להמשיך ולכבוש שערים, לא להסתפק רק בשני שערים, ועוד משהו כמו 5-10 דקות נראה את בכר מתחיל לבצע חילופים, בעיקר שחקנים ששיחקו באמצע השבוע החולף נגד סלטיק וצפויים לפתוח גם באמצע השבוע הקרוב, ביום שלישי כאן בטרנר נגד סלטיק. תודה זיו, בינתיים ביטון עם הדאבל פס הזה עם רדי. שבתא אולי מסר לא נכון עכשיו, אבל הקהל מאוד מאוד אוהב אותו. הנה גם וואקמה כאן מהספסל, ראינו גם קודם את לוסיו עושה את זה. עכשיו שיר צדק.
שלוש העונות שחלפו מאז חזרה לליגת העל, רעננה לא הפסידה במשחקי הפתיחה, שלוש העונות האחרונות. היא בעמדת הפסד כרגע, אלא אם כן היא תעשה קאמבק מפואר, כמו שעשתה נגד כפר סבא כאמור, מחזור הפתיחה של העונה שעברה. טמפו מנער את בוזגלו, אבל רימפלד מפרש את זה כמהלך ללא עבירה. יש כאן בסופו של דבר נבדל של מוחמד שקר. כן, אבל דיברנו על המתפרצות האלה שרעננה יכולה לצאת אליהם, אז הייתה פתיחה במרכז המגרש, השחקן היה לבד, התנהל עם הכדור מיכליץ', אבל רק תנועה של שקר שכבר היה בנבדל עמוק לא מספיקה כדי להוציא לפועל. הכדור הפעם לא מגיע אל שקר. רדי מנסה למצוא את בוזגלו, מפסיד בקרב האווירי הזה. בוזגלו עולה לעוד ניסיון, בן בנימין בא כדי לנקות את השטח ולהחזיר לשוער שלו. רדי עם ניסיון נוסף. מליקסון בן והבא מחזיר את הכדור לשוער שלו. תראה מה קורה שבן ביטון מרים בנגיעה אחת, כמה דברים מסוכנים, לאן הכדורים הולכים. כל פעם שהוא ישתעט יהיה לו בעיה למצוא שחקן חופשי, בטח ובטח עם הגנה מאורגנת כמו של רעננה. הייתה כאן דחיפה קלה, אבל סך הכל התקפה לא רעה. דחיפה קלה ששווה שריקה. בינתיים בולה מנסה לחולל נפלאות על הקו שלו. ומליקסון מראה לחבר'ה איך עושים את זה. כמה זריד השחקן הזה, יכולת טכנית נהדרת. כיף לראות את מליקסון. אלון ואלונה יושבים יחד ביציע. האחרונה של בן סער, הכדור יהיה של רעננה שאולי עלתה יותר נחושה בשבע הדקות הראשונות של המחצית הזאת, אבל צריכה להיות לשחק קצת יותר קרוב לשער של באר שבע וגם להתחיל לסכן אותו. זה בדיוק מה שבולה חושב. מיכליץ' בא לעזור לו. בן בנימין, גבאי, מיכליץ', לאן הולך? לא מסתדר לו המיקום של גבאי, לא מסתדר, בסופו של דבר בהחלט לא מסתדר. אין אופציות מסירה, מיכליץ' מחפש שחקן למסור לו, אין תנועה, גבאי תקוע בצד ימין, עומד עם הגב כמעט. איפה התנועה, איפה פתיחה מהמרכז, לעשות אופציות מסירה נוספות, להעביר צד. גבאי בהתקפה הזאת היה יכול גם לשמש כמו הדגל של הקרן. הוא עמד בדיוק כמו הדגל. שיר צדק מרחיק. בראון נמצא שם כדי להרחיק פעם נוספת, אבל עושה את זה לא טוב כאשר אמבולה מקבל את הכדור, מכניס אותו לאמצע, ושקר עכשיו רץ לאמצע במטרה אולי לקבל איזשהו כדור. אולי זה יבוא עם אמבולה, אבל אמבולה מוסר את זה ישר לאוחיון.
מליקסון מנסה את בוזגלו בכדור ארוך, עידו לוי כבר היה בכמה וכמה מצבים כאלה, הוא יודע לסגור, לשים את הראש ולעצור. בנימין עשה מה שרעננה צריכה לעשות, ללחוץ על הכדור, ללכת, לנסות לחטוף אותו. הוא ממשיך בלחץ שלו, אבל הוא לבד. החברים שלו לא מצטרפים אליו. אמרת הכל, לא מצטרפים אליו. אי אפשר לעשות לחץ לבד, אתה מפעיל לחץ. אם אין תאום בין כל חלקי הקבוצה, הלחץ לא שווה. רדי. פתאום נכנס לאמצע, משאיר את קו ימין. רגע למליקסון, אבל רעננה מסתדרת עם הרמה הזאת, תנסה לצאת להתקפה, והדגש הוא על תנסה. עוד פעם, תראה מה קורה, שלא יוצרים את שתי מסירות הראשונות, כל ההתקפה מתפרצת, לא שווה כלום, הכל הולך לטמיון. שבע השנים הקודמות לשהותה של באר שבע בליגת העל, היא הפסידה משחק פתיחה רק פעם אחת, זה היה לפני 5 שנים בדוחה. אגב, בפעמיים האחרונות שבאר שבע ערכה בבית משחק פתיחה, היא לא הצליחה לנצח, אבל זה היה בווסרמן. טרנר זה כנראה סיפור אחר. לוסיו ייכנס. האומדן כאן באצטדיון טרנר הוא 12,500. לא מלא, אז זה בעיקר משום שהיציע שהוקצה לאוהדי רעננה מאוכלס במשהו כמו 1, 2, 3, 4, 15, 20 גג. היית נדיב. טמבו. לפני 3 שנים טמבו היה שחקן הרכב בקבוצה הרומנית שלו, אבל בשלוש העונות האחרונות הוא ראה מגרש רק 20 פעם ב3 שנים. כאמור, מאז נובמבר הוא לא משחק, ומי שהביא אותו כשחקן חיזוק לרעננה כנראה יודע משהו שאנחנו לא יודעים. לפעמים בעונה האחרונה, לפני תום חוזה, אנחנו רואים השחקנים מסופסלים. כשאתה לוקח ממוצע של 3 עונות, 20 משחקים, יש פה איזה בעייתיות. כמובן, כל מאמן מחפש מציאות. יכול להיות שהוא מציע. בולה יקבל עכשיו צהוב על העבירה הזאת. תרטיס צהוב על פועל רעננה. לוסיו מוכן כבר על עמדת החילופים. הוא ייכנס במקום בן סהר. זיו, ספר לנו. דקה 59, כפי שציינת בן סהר, לוסיו ייכנס במקומו. על אותה משבצת במרכז. הוא כבש את השער האחרון בעונה שעברה, ואת הראשון בעונה הזאת, והצלחה בעונה הקרובה. בן סהר! השער הנפלא של בן סער, לוסיו שוב הוא זה שאמור לפתוח ב-11. לוסיו כבש נגד צלטי. ייכנס, מספר 22, לוסיו מריניהו. לוסיו. בחודש יוני האחרון יש לו גם 3 שערים בליגה השנייה בברזיל, במדי קבוצת רגטס. הוא לא שיחק אגב יותר מליגה שנייה ושלישית בברזיל. מספרים שלפני 3 שנים ראשה מופעה אחת במשך 45 דקות בליגה הראשונה. כאן בינתיים בבאר שבע הוא נראה טוב. בינתיים
רוצה לומר, מתחילת העונה הנוכחית, בדקות שבהן הוא משחק. טמפו. מחליץ'. כהן. אוחיון. לא טוב. בנימין מצליח אומנם לעצור את הכדור, אבל לא לשמור אותו. איך אפשר לשמור כאשר מליקסון מזמזם באזור ועוקץ אותך? כל הזדמנות שרק תהיה. כל הפעולות של מליקסון כל כך חדות, שינוי כיוון פתאומיים, פשוט קשה מאוד לשמור על השחקן הזה. שבתאי, הופעת בכורה טובה מאוד במדי באר שבע, בליגה. אשקלון כבר ב-2-0 על הפועל חיפה, לינגנה עם צמד, בחורה מצוינת לעולה החדשה. מיכליץ', טמבו, עוד פעם טמבו ועוד פעם טמבו, החוצה. נתן בו בסוף. כן. כל הכבוד ליובל נעים ולאשקלון, כל הבעיות מסביב, מצליחים לעשות 2-0 על הפועל חיפה, כל הכבוד. אגב, כאשר טמפו היה שחקן באזל, הוא גם שיחק איתה קצת בליגת האלופות, ושחקן עם עבר מעניין. אנחנו פה מנסים להתרכז בהווה ובעתיד שלו. השעון סוגר דקה 61, אנחנו עדיין אותו 2-0 של באר שבע במחצית הראשונה, ועם שריקה של גרינפלד ונפגל. סילבס חייב להמר על שחקן השקפה נוסף. אני חושב שברק בדש יכול לתת לו המון המון מחץ בהתקפה, אתה יודע, לרתק את שני הבלמים, כי בינתיים זה נראה ששני הבלמים של באר שבע פשוט במשחק סופר קליל מבחינתם, אפילו לא מתאמצים. חודש אוגוסט, הייתי אומר שבדש קופה על הספסל, הוא לא חושב שלא מתחמם, אפילו לא מזיז גבה. יכול להיות שהוא לא בתוכניות של סילבס, שעשה כבר שני חילופים. רדי בוזגלו, בוזגלו מקבל בחזרה, מנסה לעבור, חייב להוציא את הכדור לתורג'מן, תורג'מן מקפיץ את זה פנימה, שם נמצא לוסיו עם לקיחה חלשה לידיים של השוער. כן, מאור בוזגלו נגע כל כך הרבה פעמים בהתקפה הזאת בכדור, שיר כדור יפה, אבל לא יצא ממנו כלום. בסופו של דבר שריקה נגד מוחמד שקר. שקר רשם 8 הופעות בעונה שעברה. לוסיו, שיר את הכדור למליקסון. מליקסון מכניס את הכדור. יש קרן. הניסיון של מליקסון היה למצוא דווקא את שבתאי בתוך הרחבה. ניסיון יפה מאוד. שבתאי מצטרפות בקו שני, הקו הזה שלא שומרים עליו בדרך כלל. ראינו לא מעט שערים נכבשים בצורה כזאת. ניסיון טוב, צריך לעשות קצת הפתעה מהקו השני, ואת זה באר שבע מחפשת. ביטון וטורג'מן נשארים על קו האמצע עבור באר שבע, כל יתר 8 שחקני השדה עם הפנים אל השוער ינקו, או יותר נכון 7 שחקני שדה, כי רדי מרים את הקרן. ואין מי שימשיך את זה, בוזגלו עושה את הסיבוב, משאיר את השחקן שלו מאחור. לוסיו! לא יודע אם זה היה ניסיון בעיטה או מסירה, אבל בכל מקרה זה לא צלח. רדי עכשיו הולך לצד הרחוק, לא מגיע אל שבתאי.
והאם יש לרעננה את הכוח והיכולת לעשות מתפרצת? שחקר מנסה לשמור על הכדור, לא לאורך זמן. אתה לא יכול במתפרצת לגוע כל כך הרבה פעמים בכדור. השתלט על הכדור, חפש שחקן מטרה, תצטרף ללא כדור. רק ככה מבצעים התקפות מתפרצות. את זה רעננה היום עושה רע מאוד. אכפת לאוהדים האלה של באר שבע, הם 26 דקות מניצחון. בינתיים גל הראל יהיה החילוף השלישי והאחרון של סילבס הערב. זה בא מצד ימין, מליקסון מחכה ומקבל. ביטון. פעם זה לא כל כך יצא, צדק. כן, זה כדור חוץ לרעננה. אוחיון בא בטענות אל החברים שלו שלא ממש באו לעזרתו במקרה הזה. ועכשיו רעננה תעשה את החילוף שלה. או שהיא תחכה איתו. תספרי לנו. טוב, אז קודם נעדכן שהעיכוב לחילוף הוא בגלל שירדן כהן קצת מחזיק את הרגל, חששו שהוא סובל מאיזושהי התכווצות, אבל בסדר, נמשיך. דיברתם על אולי שהוא חילוף בהתקפה, סילבס הולך על המגמה הפוכה, חילוף הגנתי, דור חוגי יפנה את מקומו, גל הראל שחוזר לליגת העל להיכנס לקישור האחורי, סילבס רוצה למנוע תבוסה כאן הערב יותר. האומנם חרזי? מוזר, אני לא חושב שהוא רוצה למנוע תבוסה כמו לשלוט במרכז הקישור. הקישור מוחזק בצורה בולטת מאוד על ידי באר שבע. אני חושב שהוא רוצה יתרון מספרי בקישור, אבל עדיין, מי יוציא לפועל? האם שקר הוא היחיד שסומך עליו כרגע סילבס? מוזר. גל הראל ששיחק בזמנו גם בבאר שבע, עשה בעונה שעברה סיבוב בגימנסטיק בספרד. וזוויצה בליגה הראשונה בפולין, החתים את הדרכון, ועכשיו הוא ברעננה. לוסיו. עכשיו הגיע זמן וואקמה. סיף, ספר לנו מה קורה. כן, אז לפי התשואות אתם יכולים להבין שמי שיצא את זה לקפטן מליקסון, טוני מקמחן, נכנס במקומו, יובל שטייה, זאת קצת לבנקה, זוגר להיכנס לעמדה הגבוהה שלו. ועוד עדכון לגבי בן ביטון, מתלונן לספצל, לגבי סוג של מתיחה, אמור לו להמשיך עוד כמה דקות, ולו הייתה, הוא זה שצפוי מה להיכנס לבן ביטון. טוני מקמה! מקמה, האיש החל את דרכו בארץ ברעננה, אבל קצר את הפירות עם באר שבע, עולה ל-23 דקות האחרונות. אם אכן ביטון יצא וייכנס תאה, אוחיון ילך לאגף ימין. תורג'מן. מסתכל כאן בהרמת רגל גבוהה, אבל זה עבר בשלום. שבתאי. טוב. קצת נגזים שבתאי, או, החזכת כדור לא טובה. גורש נמצא שם כדי לתקן. ההזדמנות הראשונה של גל הראל במשחק. הנה שוב גל הראל מגיע אל הכדור הזה.
כאשר שקר, אוקיי, אז קודם זה היה שקר, עכשיו זה היה גל הראל, אבל רעננה לא מצליחה לנצל את שתי המתנות שבאר שבע נותנת לה. הראשונה הייתה טעות חמורה מאוד של בראון, באר שבע זה כבר לא מעניין, בוזגלו מנסה לעשות משהו בצד ההתקפי. בראון ביטון פועל חיפה כובשת שער והיא בפיגור של 2-1 באשקלון או נגד אשקלון, אני אפילו לא יודע איפה המשחק הזה מתקיים. כן, אשקלון מארחים בבית בסופו של דבר. וואקמה ראון אוחיון נלך אל ביטון וואקמה באר שבע האופטימיסטים מפנטזים על 3-0 נגד צלטיק ביום שלישי, אבל בינתיים באר שבע לא מצליחה להתקרב ל-3-0 נגד רעננה. גל הראל הוא אולי הוגדר כקשר, אבל הוא עושה שתי פעולות התקפיות בדקות האחרונות, שלא כמובן לא מביא את רעננה לשום מקום. בינתיים בראון רדי תורג'מן אני רואה שאכן לואי טהה עושה הכנות להיכנס וזה משלים את מה שאמרת לנו קודם, זיו. כן, אכן, בן ביטון פעם נוספת מסועב אל עבר הספסל ואומר שהוא לא יכול להמשיך, לא רוצים לסכן אותו בקבוצה. בחר ישר קורא ללואה איתה, ואכן תא ייכנס במרכז ההגנה, מתן אוחיון יוסט לעמדת המגן הימני. באר שבע לא מאורגנת בדקות האחרונות, לא מעט שגיאות, בגלל זה גם המצבים שרעננה הגיע אליהם מקודם. דרך אגב, בן ביטון בסגירה נהדרת בפעולה הקודמת ההגנתית, אבל צריך אותו למשחק הבא. טמבו כדור טוב, אם גבא יחזיר גם הוא בכדור טוב. זה היה ניסיון מעניין, אני עוד רגע כבר בא בטענות לגבאי שהוא עדיין מחזיק בכדור כמו שהוא אוהב, בסופו של דבר הוא שחרר את מסירת הרוחב, לא היה מי שייכנס פנימה וימשיך. פעולה טובה מאוד של גבאי, ושוב סגירה נהדרת של ביטון, שנראה כבר עייף, תשוש. דקה 73, חילוק מהפועל באר שבע, יוצא מספר 2, בן ביטון, תודה בן! מה שבאר שבע לא רוצה לקחת בחשבון, פציעה. גם וגם, יכול להיות שהעייפות, דרך אגב שיש לך עייפות, אתה... יותר יותר יש מקום לפציעות במצבים כאלה, הגוף עייף, השרירים עייפים, מתיחות קורות בגלל מצבים כאלה, אבל באר שבע בדקות לא טובות מבחינה הגנתית. עוד אקס רעננה, לו הייתה, נכנס במדי באר שבע. יש כאן נגיעת יד וכדור עונשין מהנקודה הלבנה וכרטיס צהוב לעבר וובה בראון. הנה ההזדמנות של רעננה לחזור למשחק, נגיעת יד בתוך הרחבה, אנחנו צריכים לבדוק את זה כאיתה, כן, עכשיו זה ברור, יש כאן נגיעת יד. יש פה גם דחיפה על בראון, יש פה גל הראל דוחף את בראון, ולמעשה בראון מאבד את שיווי המשקל. עונה שעברה דודו גורש הצליח לעצור פנדל של קליבט ממכבי פתח תקווה.
אם הוא יעשה את זה גם מול מיכליץ'. מיכליץ' בעונה שעברה החמיץ מול אקו, האם הוא יחמיץ הערב מול אקס אקו? האם רעננה תחזור עכשיו? מיכליץ' פנימה, 2-1. מיכליץ' חיכה שדודו גורש ייפול, זרק אותו, כמה שחקנים נכנסו להרחבה, קשה לספור כבר. לכל אורך העונה שעברה נשרק רק פנדל אחד נגד באר שבע. דקה 75, כל רעננה מצמקת ל-2-1. היא סופגת את הפנדל הראשון כאן נגד רעננה. קדימה עודי, קדימה, בואו נרים את דאנל השמיים! יש כאן נגיעת יד. יש פה דחיפה, יש פה דחיפה לבראון. גל הראל דוחף את בראון, אבל אמרנו כבר דקות לא טובות של באר שבע בהגנה. וואקמה מעביר לשבתאי, מקבל בחזרה. לוסיו מחכה שם באמצע, עושה עכשיו תנועה טובה ללא כדור, ורדי מתפנה עכשיו, ורדי עם הכדור לאמצע. וואקמה יורה לעבר השער, אבל כדור חלש שמגיע לידיים של יעקב. כן, וואקמה בתנועה נהדרת, חותך למרכז, מוצא את רדי. רדי יכל ליוות, אבל העדיף את המסירה, הכדור לא היה מספיק טוב, וואקמה על כדור חוזר לידיים של יעקב. יש עוד רבע שעה, איך אמר ברק בחר? שום דבר עוד לא סגור, הוא יודע מה שהוא מדבר, במיוחד שהקבוצה שלו לא מצליחה להפוך את היתרון שלה בשדה למצבים ולשערים. שוב מיכליץ', טמבו, הפעם הוא לא נתן בו. חליט שבעונה שעברה כבש נגד באר שבע בבחורה שלו, הוא עושה את זה גם היום. רעננה נכנסת למשחק, באר שבע נותנת לה להניע את הכדור, עוזרת לה אפילו. דקות רעות מאוד של באר שבע, היא נראית קצת עייפה, לא מאורגנת. טמבו, מיכליץ' שולח את טמבו לכדור קצת קשה, בראון חוסם אותו. מיכליץ', כדור נשאר שלו, גבאי, מיכליץ' פותח לו, בא בסופו של דבר לאסוף את הכדור הזה, הכוון לא מסמן לעבירה, ובאר שבע יכולה לדחוף את הכדור קדימה. הרבה מאוד רטינות, אתה שומע מכיוון היציעים של אוהדי באר שבע, מאוד לא אוהבים את האלופה בדקות האלה. כן, כל הנעת הכדור של באר שבע שהתחילה מלמטה, טקטוקי הכדור, נעלמו להם לא מעט כדורים ארוכים, הרבה עיבודי כדור, ורעננה פשוט מתחילה ליזום, מתחילה לשחק כדורגל. גל הראל, שקר מחכה באמצע. בולה, שקר מוציא את הכדור, וזה כדור של מיכליץ' שהולך החוצה, ואנחנו תוהים במי תבחרו כשחקן המצטיין, לשם כך אתם נכנסים לדף הפייסבוק של ערוץ ספורט אחד, ואחד מכם יוכל לזכות בפרס. כבר 64 שנים למתכון הסודי, בית הפול. פרקטים, שטיחים, וילונות, סימכון, המרכז לעיצוב ודקורציה. איזה מהלך מסחרר! נורת לד שבמבצע ב5 שקלים! לא תיקח, מחסני תאורה! שוב רעננה, נוטלת את היוזמה, אבל מאבדת את הכדור. רואים בדקות האחרונות, כאשר שחקני רעננה מקבלים את הכדור, יש כבר תנועה הרבה יותר מהירה ויותר טובה של השחקנים בחלק הקדמי, מנסים לייצר אופציה כזו או אחרת, אבל עדיין לא מספיק טוב בשביל להפקיע שער שדה.
ברדה מודאג. הנה עוד סיבה לדאגה, כאשר באר שבע מפסידה עוד כדור. סוף סוף גרינפלד מוציא את השריקה מהמשורית שלו ונותן את הכדור ללוסיו ולאדומים של באר שבע. אני במקום ברק בחר מורה לשלוט הקשרים שלי להישאר מאחור, לא להתפתות לעלות יותר מדי קדימה. כמובן שזה משחק בית ובאר שבע צריכה ולהציג כדורגל הרבה יותר טוב, אבל ברגעים כאלה, בדקות כאלה לא טובות, לארגן את השורות מאחור. הנה עוד דיבוד כדור כמעט. אתה אומר כשהשעון על הדקה ה-80 צריכים לחשוב לא על כדורגל יפה אלא על איך לשמור על 3 הנקודות. כן. יובל שבתאי, בוזגלו, וואקמה, הכדור של רדי לא מגיע לידו. שקר עושה עכשיו את הריצה, תראו איזה יופי של כדור הוא מקבל, אבל זה קצת בורח לו הצידה. מסתכל אחורה, גל הרן מצטרף אליו, טמבו קצת מאחור, וזהו, רק שני שחקנים באים לעזור לו. טמבו מחפש אותו בכדור לתוך הרחבה. בוזגלו מצטרף עכשיו לחבר'ה במטרה לניסיון לשחרר את הכדור הזה. מיכליץ', כהן, בולה, וזה יהיה כדור של באר שבע. ראית בעיבוד הכדור האחרון וניסיון המתפרצת של רעננה, שני שחקני הקישור יצאו קדימה, גם שבתאי וגם רדי השאירו את בראון לבד. צריכים להישאר מאחור, אין מה לצאת קדימה, ההפך, רעננה תצא קדימה, והנה עוד פעם. אבל ניסיון לא לעניין, דווקא הפעם היו לו לגל הראל שותפים להתקפה הזאת, שקר את טמבו, והוא העדיף את הביתה מרחוק. דרמה באשקלון כאשר הפועל חיפה משווה ל-2-2, אבל מיד אחר כך סופגת עוד שער ואשקלון מחזירה לעצמה את היתרון 3-2. שמבין שמונה הקבוצות שפתחו היום את העונה, 7 כובשות. נכון לרגע זה רק אשדוד שנמצאת בפיגור נגד קריית שמונה לא מצאה את הרשת, כל היתר כן. לוסיו מחלץ את הכדור, נותן אותו לרדי. האוהדים של באר שבע לא אוהבים את זה. הנה תוצאה סופית, ניצחון בכורה לאשקלון בליגת העל 3-2 על הפועל חיפה. עבירה של תורג'מן, שבע דקות לסיום. טמבו, ירדן כהן, בולה, נו מה יהיה? טמבו, גבאי מכניס את הכדור לטמבו, עכשיו מה שקורה שבאר שבע קצת נלחצת, מעיפת הכדורים, בלי כתובת. בן בנימין פוגע בשבתאי. לא חושב שהייתה, שבתאי פשוט נכנס עם הכדור, בן בנימין בועט בכדור שפוגע בראשו של שבתאי.
כן, אני חוזר ומוכיח את זה. לא שזה לא כואב, זה כואב מאוד. זה כואב. אבל אין פה עבירה. שבתאי גם כן עייף, רואים את ה... כן, ולפי הבעת פניו, נדמה לי שהוא אמר לבן ביטון שהוא מבין, לבן בנימין שהוא מבין שלא הייתה כאן פגיעה מכוונת. צהוב למוחמד שקר, ובינתיים מהצפון ניצחון בכורה למוטי איווניר מהמאה של קריית שמונה, 1-0 על אשדוד. אז קריית שמונה ואשקלון הן המנצחות הראשונות של המחזור הפתיחה. עוד 5 דקות נדע אם גם באר שבע. ועושה וואקמה, מה יעשה רדי? מקבל את ההזדמנות ללכת לצד ימין לאוחיון, אבל דווקא עושה את הדבר ההפוך. ועכשיו יש 4 שחקנים של רעננה, הנה בא 5 ומצטרף. אבל מה, כל זה יעזור כאשר טמפו הולך לבד. וואקמה, הוזג לו בצד אחד, לוסיו צד שני. ליוסיו עם תנועת הרגליים. כדור של השוער. לרגע אחד הקהל בבאר שבע חשב שגרינפלד נותן פנדל. הייתה פה דחיפונת קלה, אבל לא שורקים על דבר כזה. אף אחד גם לא בא בטענות לגרינפלד. תראה, אין קישור אחורי עוד פעם. והנה ההזדמנות של גל הראל. נותן את הכדור לטמבו, טמבו משאיר את זה למיכליץ', ומיכליץ' הוא האיש שצריך לבעוט, הוא לוקח את הביטה לעבר השער וזה הולך החוצה. הניצחון של באר שבע בסכנה. 4 דקות לסיום, הזדמנות אחרונה להיכנס לדף הפייסבוק של ערוץ ספורט 1 ולבחור את השחקן המצטיין ולזכות בפרס. דורון נגב אש, מערכות כיבוי וגילוי אש מתקדמות. פישמרקט, מסעדת דגים בסימן אבן שדרות שאול המלך 33 תל אביב. איזה מהלך מסחרר! נורת לד שבמבצע ב5 שקלים! לא תיקח, מחסני דורה! כמה פעמים במחצית הזאת, ב-20 דקות האחרונות, כדור אחד חתך את כל קו הקישור של באר שבע והציב 2-3 שחקנים ממש מול ההגנה, וברק בחר יצטרך לעבוד הרבה כי סלטיק תעשה מזה שערים. סגירה כפולה על גבאי שמשחרר מהר את הכדור. מיכליץ' גם הוא משחרר מהר אבל לא טוב. וואקמה, בוזגלו, זה שלך ילד. וכשאני אומר זה שלך, אני ציפיתי מבוזגלו שיעשה איזה תרגיל, ייכנס פנימה, איזושהי הטעיה, אבל הוא מהר מאוד לקחת את הביתה הזאת, מה שמראה על לחץ. לא רק לחץ, גם עייפות. הדקות האלה הן דקות שאין הרבה חמצן, קבלת החלטות לא הכי טובה. מאור רץ, מנסה, משתדל מתחילת המשחק, לא תמיד קיבל את הכדורים שהוא היה צריך לקבל. בדרך כלל אפשר לחתוך לאמצע, לבעוט עם רגל שמאל. בן בנימין עושה עבודה טובה בקישור האחורי ועכשיו בולה עם הפריצה. הבעיה היא שהוא רץ עם העיניים על הכדור ולא כל כך מרים את הראש כדי להסתכל לאן הוא הולך בכלל ולמי יש לו למסור. בסופו של דבר הוא מבט את הכדור לחוץ. אתה יודע, מגן שמאלי לא צריך לכדרר 50, 60, 70 מטר, צריך לתת כדור, להצטרף ללא כדור, להגביה בנגיעה, זה מה שהוא צריך לעשות. מעניין איך אתה יודע. אינטואיציה. מספר 3 האגדי בירוק. גבאי. שקר שומר על הכדור.
עוד ניסיון הטעיה, אבל בסופו של דבר הכדור יהיה כדור שוער של גורש. טמבו עבר לאגף שמאל, אם היה מרים את הראש, גבאי היה בפינה רחוקה בודד לגמרי. טמבו היה פשוט נעול לעבור את השחקן. כדור קרן יכול להיות שהיה פה. לא, אני רק שזה לא שפשף את הדרך של טמבו. אנחנו נבדוק את זה, נראה אם יש לו שפשוף שם אחרי המשחק. מה שבשלבים מסוימים במחצית הראשונה היה נראה כמו טיול קל של באר שבע, הופך למשחק קשה מאוד, והמשחק הזה יימשך עוד 3 דקות. תוסף את זמן המשחק, 3 דקות. אתה יודע מה? אני מרגיש את הצורך לומר שאם באר שבע הייתה משחקת היום נגד קבוצה אחרת ולא רעננה, אני לא בטוח שהייתה מנצחת. הנה הולך הכדור לקרן לזכות רעננה. תדע לעשות מהלך אחד טוב, אולי בכל זאת באר שבע לא תנצח היום. אם היא לא תנצח היום, היא יכולה לבוא בטענות רק לעצמה. להזכיר לכם, בעונה שעברה במשחק הפתיחה, רעננה הייתה בפיגור 0-2 מול כפר סבא וחזרה בתוספת הזמן ל-2-2. מיכליץ' עם הכדור, הנה הנגיחה, וזה הולך החוצה. אז כנראה שהנס הזה לא יקרה לרעננה היום. הייתה שם עלייה של באבא, אבל הוא רחב על איזה שחקן שם. אבל הרמות האלה, מה שמוזר ברמות האלה שהן לא חדות, אלה רמות רכות מאוד, שקשה מאוד לתת. תראה את באבא מטופס שם על לוסיו. גם נוחת לו הכי טוב. שבע ובחר רוצים לשרוד את הדקות האחרונות, 72 שעות לפני סלטיק. מיכליץ' מסמן לשחקנים של רעננה להצטרף בהמוניהם, לנהור בהמוניהם, אומרים, לעבר הרחבה של גורש. ההזדמנות האחרונה מייצרת עוד כדור קרן, וכנראה עוד הזדמנות כאשר אנחנו נוסעים לדקה האחרונה של תוספת הזמן. טמבו ממהר לבצע את כדור הקרן. אני הייתי מציע ליאנקו להצטרף, אולי לנסות לנגוח עם הגובה שלו, אבל הוא נשאר לעמוד על עיגול האמצע, השוער יאנקו. טמבו עם כדור קרן טוב, גורש לוקח את זה. גורש יכול אגב לכבוש מכאן עם זה מה שהקהל אומר, תוציא כדור, אין שוער בשער. אבל ינקו כבר רץ ונכנס בחזרה לתוך הרחבה שלו. וואקמה. רדי יכול לבעוט עם רגל ימין, מתפלק לו. עוד הרחקה, עוד התקפה, גרינפלד כנראה ייתן לרעננה את ההתקפה הזאת, לא נותן, שורק, 2-1 לבאר שבע, התוצאה הסופית, וברק בכר יכול... פירו ניצחת, הפועל באר שבע, גדול, ניצחת, 2-1. כן, אז אין ספק שבאר שבע הצליחה במבחן התוצאה, אבל הדרך הייתה לא טובה, מחצית ראשונה אולי קצת יותר טובה מבחינתה. אבל מחצית שנייה רעה מאוד, נפילה גדולה ביכולת של באר שבע. רעננה ניצלה את כל הטעויות שבאר שבע עשתה, כמעט יותר נכון, כמעט ניצלה את כולן. בסך הכל 2-1, תוצאה טובה לבאר שבע ולא יותר.